עד עכשיו עשינו היתר מכירה, שזה פחות או יותר אתה ממשיך לעבוד רגיל. בעצם אתה עובד על קרקע שהיא כרגע שייכת לגוי. מין תרגיל כזה. 300 ל-400 אני עובד פה, כל משק פה הוא 35 דונם, אבל אני לוקח גם משקים אחרים פה נוספים במושב. אבל יש לי שתי חממות שרק הכנתי אותם ורק בניתי אותם לא מזמן, ושם אני אשאר עם היתר מכירה, אם אני יכול להישאר עם היתר מכירה. הגענו, ישבנו פה, כמו שאנחנו יושבים עכשיו, אילנה הייתה שם בשולחן, וככה אני מתלבט, שומר, לא שומר. את החממה בדיוק שתלתי, וגם לוקח זמן להכין אותה, עם הרבה, גם השקעה, גם שתילים. אבא של אילנה נפטר לפני שנה וחצי, בערך, קצת, כמעט שנתיים. והם ארבע בנות, היא טסה לחול, היא ישבה שם שבעה, היא הייתה עם הילד הקטן. ולחודש הם חילקו את המשניות. לשלושים יום אנחנו, יצא לנו ללמוד את השביעית. אז חשבנו, נו, אנחנו חקלאים, במקרה יצא לנו ללמוד את זה. When we were learning the shvi'it, after my father passed away in the shloshim, we were reading stuff that Doron lives on a daily basis, and all the dionim and the dinim come to life when you see the actual plants, and it's stuff that we don't necessarily give a second thought to on a daily basis. ואז היא אמרה לי, אתה זוכר שבשלושים של אבא שלי יצא לנו את השביעית, זה סימן. אז ככה היו הרבה סימנים בדרך. וזהו, ואז החלטנו לקחת את זה, כאילו אנחנו פה לרגע, אז בואו ננסה שנה אחת. זה ארוך שנה.